מתכתב עם מה שאתה באחת ההרצאות שלך שאמרת שהסוד זה להיות מספיק סביבה עמי. עד שחשים את העני ומבטים את תשומת הלב על תחושת העני ולא על המחשבות, שזאת החקירה. הסביבה עני... תחושה, אוקיי, סביבת העני. אז הכוונה היא... המחשבה, בהתחלה. בהתחלה זה המחשבה? כן, כי אם אני לא חווה את עצמי, איך אני אמקד את תשומת הלב על משהו שאני לא חש וחווה? נכון? להיות סביבה עני. כן, אז אם אני חווה את עצמי, אז אני ממקד את תשומת הלב על עצמי. אז זה לא תנועה מנטלית יותר. רק אם אני לא חווה את עצמי, יש לי להחזיר את התודעה, להיות הכי קרובה לנקודת חיבור, שזה המחשבה אני. בגלל זה בריכוז, אני מעוניין שיהיה אני כמחשבה ראשונה. אני הוויה שלא משתנה. תהיה שם אני, המחשבה הזאת, נכון? גם כשיש לי אמונות, הן מכסות על העני. זה לא אמור להיות ככה. איפה? אני לא יכול להיות סביב העני. אני עכשיו, העני הוא כמו, אם אני אצייר אנלוגיה, החלל זה מי שאני באמת, העצמי שלא משתנה, כן? עדות תאורה שלא משתנה. בתוך החלל הזה יש עדווה. אתם יודעים איך עדווה נראית? זה כמו טיפה טינק, ואז יש לה את זה, נכון? הטיפה הזאת זה אני, וכל האמונות שלי זה המעגלים. עכשיו, כשאתה מזוהה עם המעגל פה, איך תעשה את קפיצה אלה לנקודה? אתה לא יכול. יש לך לעבוד עם המעגל, והמעגלים מצטמצמים, או ברגע אתה מהמעגל לנקודה. וזה, כשאתה אומר, אני זה אני במובן של אגו. מחשבה, כן. להבדיל מעצמי. אלא אם אני חש את עצמי. אז זה יכול להיות, תראו, למשל השיתוף שהגורו, המאסטר של נזיר גדאטה, שבעצם זה עבר בטרדישן, במסורת, מאחד לשני, הוא שיתף איתו ידע, רק הכלי שהוא נתן לו, הוא מאוד פשוט. תתרכז על המחשבה אני, עד שתחוש את תחושת העני, ועכשיו תתמקד על זה באופן רציף. Have a nice journey. זאת העבודה. כן, זהו. מבינה. אה? כן. זה להגיד אני. כן, כן, רק להתרכז על זה, עד שתחושי את עצמך, ואז להישאר מעוגנת על עצמך. ומול אני... זזת, נכון? אני הדבק לזה עוד משהו, זזת. אז יש לחזור. כי התזוזה מאני, אני אישה, אני הוא סינגל מוד, אנחנו יכולים להסתכל על זה, הוא מצב יחיד או אחד. ושלי הוא או אישה זה זה מכפיל את עצמו. כי אני, אם רק אני אתרכז אני, לאן זה יזוז? אין אחר מלבדו. אה? אין אחר. לא, עדיין זה מחשבה. אם אני אתרכז על המחשבה אני, לאן זה, מה יקרה לו? אתה כמו אובייקטים לאט לאט, שער בשגרים. אוקיי. א' זה יחתוך את החושים, נכון? כן. מה עוד יקרה לו? יחתוך את המחשבות. את החפצים. כן. חתכנו. אנחנו רק נאחזים במחשבה הזאת. יש לו רק מקום אחד, להתמזג חזרה לעצמי. אין, בגלל זה. אין שם. לא. האם יש רצון אחד, מה הוא יהיה? הוא חייב להיות? מתמזג. להיות שאת
והרצון להתמזג לתוך עצמך. עכשיו, זה הרצון של כולם. זה אותו רצון. זה שרוצה גלידה, זה שרוצה סוכריה על מקל, וזה שרוצה בית, וזה שרוצה הצלחה, וזה שרוצה טירה, וזה שרוצה קייק. וזה שרוצה אישה, וזה שרוצה ילד, וזה שרוצה אוכל מסוים, וזה שרוצה להיות יותר גבוה, וזה שרוצה להיות בריא, כולם רוצים את אותו דבר. זה אותו רצון. הוא רק התפצל לאובייקטים של העולם. כי יש תחושה, אני גוף פיזי. כן? ברגע שזזתי אני, זזתי לזה, המצב הזה זה בעצם מה שאנחנו קוראים projection, הקרנה, וזה מצב שמהמחשבה הזאת הכל מתפתח, כל העולם. נכון? כי כשאני אומר, אז יש אני. אם נחשוב רק את המחשבה הזאת, אני. ברגע שאני חושב זה, למי אני מתייחס? על מי אני מצביע? זה. לחפצים שלה. איזה? לחפצים שלה. שאני הקרנתי. עוד לפני זה. זה גוף. נכון. אני זה. כן. ברגע שזה, מני, וואו, כמה, מלא. זה, הוא, עולם, אחר, רבים, יחיד, עד אינסוף, מולטיפליי. הוא מכפיל את עצמו, מתפתח עד אינסוף. נכון? כי, אז אם נגיד אני, לא זזנו. אישה, אישה כבר בתוך מה? העולם. כל כך הרבה אובייקטים. אז מה נאור בא ואומר? אל תדביק לעני הזה שום דבר. אל תצמיד לו כלום. שום תיאור, שום מחשבה. אל תצמיד לו, הוא יקרוס לתוך עצמך. תצמיד לו, עד אין סוף הוא ימשיך לנוע לתוך הלום. אבל אם יש האגו מצמיד למשהו. אז יש לנו להחזיר חזרה, נכון? זה כבר יציאה. אז גם לדעת בעסק של מי אני. זה כלי מעולה. איך היא מחלקת את זה? בעצם בידע הם עשו את זה יותר מופשט, יותר קרוב, אז זה פחות פרקטי להרבה אנשים. אני אתן לכם דוגמה. איך הם עשו את זה, ואתם תראו איך מה שקייטי, איך זה עבר דרכה. היא אומרת, העסק של המציאות, כן? מה שקורה, העסק של להיות בעסק של האחר ובעסק של עצמך. המציאות היא קוראת העסק של אלוהים. כן. כי אין לך שליטה על זה. זה אומר, זה גם מצביע שיש כוח יותר גדול מהאגו שמניע את המציאות. והמציאות פשוט קורית, והאני הזה, ברגע שהוא בעסק של משהו שהוא בכוח יותר גדול, בעצם החוויה היא, מה היא? מה אתם חווים כשאתם בעסק של המציאות? חוסר אונים, זאת המילה. ברגע שאתה בעסק של המציאות, אתה חווה חוסר אונים בגלל ש... אתה לא שליטה שם. לא אתה מנהל את העניינים. אתה לא... נחזור חזרה, תמיד זה קורה לפני, אחרי זה אני מפרש את זה. זה כבר נגמר, אני לא יכול לשנות את זה. זה משמע אין לי בכלל שליטה. אין לי שליטה, אני בהזיה שאני חושב שאני יכול לשלוט במציאות. אבל אם מדובר על פחדים, על רגשות, על תחושה לא נעימה בגוף, אז זה הרגשה שלי, זה כן בשליטה שלי.
כן, רק זה בשליטה שלך? אז איך זה שלא עצרת את זה לפני שזה קרה? ונניח זה כבר קרה, איך זה שאת לא מצליחה לעצור את זה באופן מיידי? לא מצליחה. אה? לא מצליחה. אז זה לא, זה לא בשליטתך. אז זה לא בשליטתך. מה החוויה שלך? אולי הקש שזה בשליטתי, רק אם הייתי יותר מתאמצת, אז זה היה יותר מצליח. הייתי מצליחה להפסיק את זה. לא, זה... לא. לא. ברגע שיש לך את הרעיון שאת היית יכולה לעצור את הכעס, כשקרה כבר הכעס, את כועסת על עצמך על זה שכעסת. פחד, בוא נדבר על פחד, כי זה משהו מתמשך. גם כעס זה משהו מתמשך. אז שנייה, בוא נחזור. ברגע שאני בעסק של המציאות, אני חווה מה? תסכול. חוסר אונים. אני מול משהו שאין לי יכולת לשלוט בו, אני חסר אונים לחלוטין. יצאתי לאן? החוצה, נכון? התרחקתי. אז ברגע שאני מתווכח עם המציאות, אני בקונפליקט עם המציאות, זה אומר, אני בעסק של מי? של המציאות. המציאות זה שאני חסר אונים? לא, חוויה שלך. חוויה שאני חסר אונים, כן. מה? המציאות, מה? לא, חוויה היא חוסר אונים. חוסר אונים. אז ברגע שאני מתווכח עם מה שקורה, אני חווה חוסר אונים, רק אני בחוץ, נכון? ברגע שאני מתווכח עם הגוף, זה גם המציאות. אז אני חווה אותו דבר. ואם אנחנו נסתכל מאוד קרוב, מה שאני חווה כשאני קורא מציאות חיצונית, אני חווה בשדה של הגוף גם ככה. נכון? אני יושב, ואני רואה את השדה פה, ואני אומר, אני חווה את השדה שם, רק אני חווה את זה בתוך העין. אלא אם אני נוגע בפרחים, או מריח אותה. ואז אני חווה את זה בתוך חוש הריח, או חוש המישוש, או אם הם עושים איזה רחש, אז אני חווה אותם בחוש השמיעה. ואם אני אוכל אותם, למרות שזה נראה חיצוני, אני חווה את זה בחוש הטעם. רק בצורה הכי פשוטה, אני רואה את השדה פרחים, ואני מדמיין שהוא שם, והוא בעצם פה, הכי קרוב, בחוש הראייה. זה אומר, את העולם החיצוני אני חווה בתוך חמשת החושים. עשינו סדר? אם אני מבין את זה, עכשיו התנועות של בחוץ, יותר פנימה ויותר, זה מה שתיארנו האדווה. זה רק תנועה מנטלית של יציאה והתכנסות חזרה. האם אני מבין שהאובייקטים זה לא לצאת פיזית לאובייקטים של העולם, התנועה היא הכל מנטלית. אם זה הכל מנטלי, כי אני מבין שמה שאני אומר בחוץ הוא בתוך החושים בשדה של הגוף הפיזי, זה משאיר אותי עכשיו שהתנועה היא רק במחשבות, נכון? אז ברגע שאני בעסק של האחר, אני באדווה הכי רחוק. ברגע שאני בעסק של המציאות, אני הכי רחוק. ברגע שאני בעסק שלי, אני עכשיו יותר קרוב לאמונות שלי. כן? עדיין, מי מחוסה? המחשבה אני. לפני מי שאני. כי למי יש את האמונה? אני אגיד לי שזה שלי, ומי חושב את זה? אני. אני מאמין, זה אני מאמין, הוא נחבא על ידי האמונה. האמונה היא בשירות האני הזה. דיברנו, יש שרתים למלך, המלך לא קיים. בגלל שהאמונה נראית אמיתית, נראה שיש גם אני נפרד אמיתי. האני הזה לא רואים אותו. למה? כי הוא בתוך ה... אמונה. הדוגמה ששואלים, מה אתם רואים?
פיל. פסל בצורת פיל. גוש מתכת. אז באופן ראשוני, הדבר הראשון שאנחנו עושים, אנחנו רואים את הפיל, ואנחנו לא רואים שזה מנחושת. הנחושת חבויה בכל מקום בפיל, וככה המחשבה אני מחביאה את עצמה בתוך האמונה. לא רואים אותה. אז כשאני מרגיש מזוהה עם המחשבות שלי, אני בטוח, ולא רק בטוח, המחשבה אני אומרת, אני יודעת שיש אני, למרות שהיא לא רואה אותו. זה נחבא. זה בתוך ה... זה הנחושת, זה נותנים דוגמה, זהב ותכשיט. אני לא רואה את הזהב, אני רואה רק את התכשיט. רגע, אבל... שם, אז אני מחובה בתוך מי שאני? לא, אנחנו לא מדברים בכלל על מי שאני, אני מדבר על הכוח של האשליה. לא מדבר... לא בגלל שבאתי בא עם זה. מדבר רק על התנועה של האשליה. המחשבה אני, נעלה שלי, שזה מתחיל להכפיל את עצמו. עוד אמונות, עוד סיפורים, עוד... אז כשההנחיה הייתה תאחז במחשבה אני, בעצם הוא היה לו צריך לסטריפ, איך אומרים סטריפ? להפשיט את האני מהאמונות, לא? בשביל לאחז במחשבה הזאת. אמונות מהתניות. אמונה. התניה זה אמונה. כי כל התודעה אוספת רעיונות והרגלים, שכל הרגל הוא בעצם, אני מאמין שההרגל הזה, אני רגיל להאמין. הכל, התוכן של אמונה או של התניה זה אמונה. אז ההתניות הם האמונות. מה יוצר דבר להיות אמונה ולא סתם מחשבה חולפת? זה שום בתודעה. אוסף מספיק הוכחות, מאמין שזה אמיתי. אוסף מספיק חוויות, זה אומר הוכחה שזה אמיתי, לא? אם זה פעם אחת ונעלם, זה אולי זה כן, אולי זה לא, אולי זה לא יודע מה זה בדיוק היה. אז אמונה מחביאה בתוכה אמיתה בעצם? זה לא אמונה, זה אמיתה. ראשון אמת. זה לא אמת, זה לא מחשבה. לא, לפי איך שאתה פוסל את זה עכשיו, אתה אומר שזה... בהגדרה של ה... לפני שאנחנו חושבים את מה שאתה מלמד אותנו, אמונה היא... אתה אומר שזה משהו שמאמינים בו שהוא אמיתי. כן. אז זה אמיתה כביכול. לא, כביכול. כן. זה נראה... זה מה שאני אומרת. כן. הסיבה שאני נצמד לאמונה, כי מבחינתי זאת האמת. אבל אם אנחנו יושבים פה עכשיו, זאת אומרת שאנחנו החלטנו שכל האמונות שלנו הן לא בהכרח אמיתיות, כי באנו ללמוד. זה התחלה של להטיל ספק, ברגע שאת רוצה לדעת האמת. אז זאת אומרת שכל האמונות אנחנו לוקחים אותן בערבון מוגבל, זה כבר לא אמיתות ולא אמונות. נכון. אם זה המבחן, הקריטריון למה היא אמונה, אז כל מה שמוגדר כביכול כאמונה לפי מה שאמרת, הוא לא אמונה כבר. כן, אבל יש הרבה אמונות שהן לא מודעות. שהן פועלות בתת מודע. אבל for granted, אני אומרת, כולם, אם באתי ללמוד, אני כבר מטילה שיחק בהכל. נכון. אבל לא איך אני אלמד משהו חדש. את גם לא תלמדי משהו חדש, כי... אין מה ללמוד. יש, דבר אחד. אם מבחינת פעולה אקטיבית, הדבר שיש ללמוד זה בעצם... להסיר. ליינתה. להסיר, רק איך המסירים? על ידי? ראייה. הבדלה, חקירה. אז בעצם לומדים לחקור. שזה כאן הוא דיבר, inquiry into the self. אז זה חקירה לתוך עצמך, על ידי שאלת שאלות, על ידי הבדלה. הבדלה היא יותר גשמית, לא.
ההבדלה וחקירה לתוך עצמך הם, הם ביחד. תוך כדי ביסוס החוויה של העצמי. נכון, זה נדרש. זה מאוד נדרש, אני רואה מעצמי, כי ולא זה נשאר מכני ושכלי עצמי. נכון. מאוד. נכון. כי אז אני אומרת לזה, אוקיי, זה לא מי שאני, אבל אני מיד מה, חוזרת לה, הגוף קורא לי, הגוף אומר לי שזה כל כך מתמוד עדיין. רק לכן הביסוס, ממש כמו שאתמול אמרת, להסתכל פנימה, פנימה. היה, מי אתמול אני כל הזמן עושה את זה? יפה. אתה הפוך להיות דני דין אחרי שאתה שותה את זה? אה, זה לא סגול. בסיפור של דני דין הוא שותה משקה סגול והוא הופך להיות רואה ואינו נראה. אלון. רק אם תסתכלו על הצבע הזה, ים. איזה זה צבע... צבע ירוקה? צבע ים. תדר יותר גבוה או נמוך? מאוד נמוך. יש לנו את הדווקא. לא עדיף שקוף? תדר שקוף? דווקא יש איזה סרטון ממש נחמד של רוברט קסאר, לא יודע אם חלקכם ראו אותו. הוא עושה עם, הוא מדבר על האוכל והוא עושה, הוא לוקח שתי אלקטרודות והוא שם אותם במוליכות של מים, ואתה ממנורה. אחרי זה הוא תוקע בתוך בננה את, את האלקטרודות. וזה רואה כמה מינרלים, מוליכות יש ונדלק האור, ובתוך קישור. ובתוך מה נדלק מבחינת אוכל, הדברים שהוא הראה, הכי הרבה אור? קייל. אוי, בדיוק עכשיו קניתי קייל. קייל. הוא תוקע את זה בתוך הקייל, ממש מלא אור. והכי הרבה אור, המי מלח. מי מלח? לא, לא, לא שותה את זה רק. מה זה מי מלח? נזריק את זה. מה זה מי מלח? זה מה שעושים. לא חם לכם? אני קולי מים. אז אני מדמיינת את זה. לא, לא, את מפרשת את התחושה. כן, אתה מבין? ואז לא נעים לי, וכבר ממשיך ההצגה. מה זה מי מלח? זה זה. מלאיה. זה מה זה פשוט? לא אמרת שזה סירפדים? לא. לא, לא, לא. צמצמת איזו תשיוש חצי מלח וחצי מים, למה? במדוף נץ. אולי נפתח פה מסעדה, זה רק אוכל כזה של קיים, ורק מה שאלקטרונות משדרות. מלח עם מלאיה? שיהיה לך בהצלחה. לחשמל את כולם. אני לא משתתף. מי זה אתה שלא משתתף? אני מחזיר לך פה את המטבע שלו. מי זה שלא משתתף? יש כל נשות שותה. נכון חם? ברמות השביעית. את משפחת גרע? כן. רגע של ביקו, יאיר, אני. את הבת של אימא? נדמה לי שאחד הנכדים היה משהו של מוזיקה. עד שילדה, כן, היה ככה. נכון, בת של רוגע. שגם את יודעת את הרוגעים שלי, אני פשוט שותה. מדמיין שיש פה ים כזה וגדלי ים. כן, אני חשבתי בכלל למה אני יושבת פה. גם אני חשבתי, אמרתי, כשעמדתי שם, אמרתי, רגע, אולי אני אלך לים בזה. אז למה לא אמרתי? אני שידרתי לך, את לא... חברתי הלכה ב-11, אמרתי... עוד שעה אני אלך לים, הדסה. חייבים ללכת בתוך המים. אני מתאמנת. תוכלי איזה קייל שם. מה זה הקייל הזה? זה חסה? קייל, זה כרוב. זה כרוב מר. כרוב מר. אה, זה מר? אני לא טעמתי את זה אפילו. מר, מר.
זה כתבה שמה בלתון הארץ. תרדי אותי. מה, לידות? אבל אז הולכים כל המינרלים בתרדים. זאת איזה מסאז' אפשר לעשות איזה שקר או פרובוקר. כן, זה מה שאני אעשה מחר. קצת פרובוקר. בערב לא טוב לאכול שקר, נכון? אני עושה בצהריים. טוב. כל אחד, שנוח לו. כן.